שלום. כיבוד אביהם. לפני שזה מצווה של תורה, זה גם דבר שכלי. שכלי הגיוני. ששייך לכל המין האנושי. מדין הכרת טובה. יכילו אותך, חינכו אותך, ילדו אותך, נולדת. אז צריך הכרת טובה. צריך הכרת טובה, אפילו המצרים. לא תתאהב מצרים כי גר היית בארצו. אבל הם הציקו לנו. הציקו, אבל לא היה לנו מקום אחר איפה להיות. היינו מתים מרעב. נכון, הכרת טובה. הכרת טובה לחמורים שסחבו לנו את הציוד כשיצאנו ממצרים וכן הלאה. אדם ישר מכיר טובה. הוא לא אדם אגואיסט, אז חסר. עשיו מכבד את אביו, אביו אומר לו, אביו זה. מביא לו, אפילו לובש בגדים יפים, לא סתם זורק, זה הכרת טובה. והתורה גם, עשרת הדיברות. עשרת הדיברות זה לא דברים צדדיים. אבל אם יש לי עשרת הדיברות, מה אני צריך? מה שאמרת קודם, הכרת טובה, מין האנושי, תשובה. מה? בשביל זה אתה מכבד את ההורים שלך, כי כתוב בתורה. ואם זה לא היה כתוב בתורה, לא היית מכבד, אז אתה לא נורמלי. אז אתה לא בן אדם. אז אם צריך להיות בן אדם, כדי להיות בן אדם, צריך לכבד הורים, מה אני צריך את התורה? התורה זה כיבוד הבן יותר עליון, יותר נשגב, יותר טוב. זה דבר פשוט. עכשיו. מה הגדר של כיבוד הורים? יש כיבוד ויש יראה. כבד אביך, איש אמו ויראה. כבוד, מאכיל ומשקה, מלביש ומכסה, מכניס ומוציא. מאכיל. מכין לו אוכל, קונה לו אוכל, הוא חולה, הוא לא חולה. מאכיל ומשקה, מלביש ומכסה, הוא לא יכול להתלבש, מלביש אותו. מחסה אותו במיטה, מכניס ומוציא, לוקח אותו לטיול, לטיול, כלומר, דואג לצרכים שלו. הבנו. מה זה יראה? לא סותר את דבריו, לא מכריע את דבריו. לא אומר לא נכון, וזה. גם לא אומר כן נכון. מי אתה לא אומר כן נכון? מה, אז אני חייב כל דבר להסכים? לא, אני לא חייב להסכים. מותר לי לחשוב אחרת. אבל לא לומר בחוצפה, לא נכון, שטויות. תגיד דרך כבוד. אני לא מבין, לא ברור לי, אני לא מצליח להשתכנע, וכן הלאה. דרך כבוד. גם רבו אותו דבר. אתה לא חייב להסכים כל מה שהרב שלך אומר לך. אבל אתה לא יכול לומר לו, תראה הרב, לא ישנת מספיק הלילה, אתה אומר שטויות. הוא אומר, טוב, הרב אומר, אבל אני לא מבין, וכן הלאה. אבא שלך מצביע מפלגה א', תצביע מפלגה א', תצביע מפלגה שאתה רוצה. אבל אל תגיד לו, המפלגה שלך זה מטומטמים. תגיד, אני לא השתכנעתי, וכן הלאה. או אישור. ברוך אתה, אדוני, איך פעם שאתה מנהור. גם אישור זה חוצפה. אתה לא יכול לומר לו, זה נכון מה שאתה אומר, מי אתה על יקבוע? צריך לומר, כן, זה אני, יפה, מוצא חי, רומם אותי, בלה בלה בלה. כלומר, צריך לדבר בסגנון מכובד, אבל אתה לא חייב לחשוב אותו דבר. מה זה ברוסיה? מה זה מישהו? משטרת מחשבות,
אתה לא חייב. אתה גם לא חייב לקבל פקודות במה שנוגע לחיים שלך. אני רוצה ללמוד רפואה. לא, אתה תלמד הנדסה. למה? למה ללמד הנדסה? אבא שלך מהנדס, אבא שלך מהנדס, אתה תהיה מהנדס. אני רוצה להיות רופא. לא להגיד לתת, לא לומר בחוצפה, אתה לא תגיד לי מה לעשות בחיים, תרדו ממני פעם אחת ותמיד. לא, אני לא יכול, אני לא יכול להיות מהנדס, אני צריך להיות רופא וכן הלאה. זה החיים שלך. כן. ואם אבא הוא יורה שמיים, שהוא יודע מה שהוא אומר לבן שלו, אז כן צריך להקשיב לו? לא, אתה לא חייב להקשיב. כמובן, אם הבא שלך אומר לך, אל תגנוב, אתה לא תקווה בשבילי, יש השקפת עולם אחרת. לא על זה אנחנו מדברים. אבל מותר להיות רופא, מהנדס. או, אתה רוצה להתחתן עם הבחורה הזאת. אתה מתחתן עם הבחורה הזאת? לא, אתה לא תתחתן. כמובן, אם היא רוצה אחת, הם צודקים. לא, אתה? את הבת שלנו? את טוניסאית? ותתחתני עם מרוקאי? זה יותר גרוע מאשכנזים. זה לא, אף אחד לא גרוע, זה לא גרוע. שנאת חינם. היא מתחתנת עם מי שהיא רוצה. כמובן, אם יש להם טיעון אמיתי שהיא גנבת, זה משהו אחר. או אני רוצה לגור בחברון. לא, אתה תגור ברמת גן. אני רוצה לגור בחברון. וכן הלאה. אתה לא חייב לעשות מה שהם אומרים. אתה יכול. ואם זה דברים של מה בכך, צריך לבטל. הנה הכנתי לך מיץ. אני לא אוהב מיץ. אני אוהב מיץ אחר. תפסיק עם השטויות שלך. תשתה את המיץ וגמרנו. כן, מוישלה, הכנתי לך מרק. אמא, אני לא אוהב מרק. ולא קוראים לי מוישלה. אני בן 65. קוראים לי פרופסור משה ברגר, מנהל חברת הפוספטים. אתה לא פרופסור ולא משה ברגר, ואתה תאכל את המרק שהכנתי לך, אני יודעת איזה מרק טוב. טוב, הוא שמע את השיעור של דברים, של מה בכך, צריך לוותר. טוב, אוכל כל המרק. אתה רואה מוישלה? גמרת את המרק, חשבת שהוא לא טוב. עכשיו גמרת, פלאץ', מרק שני. הוא שמע בשיעור שזה לא יוותר. אוכל מרק שני. אתה רואה מוישלה? אמא יודעת יותר דברים לך. מה אתה אוהב? בהתחלה לא רצית בכלל מרק. בסוף אכלת שתיים, פלאץ', מרק שלישי. לא משנה, תאכל מרק שלישי. שטויות. דברים של מה בכך, תוותר. יש שיר כזה, אמהות יהודיות. איך קוראים לזמר הזה? יהודי יווני צרפתי. ג'ורג' מוסטקי. שמעתם? לא? שום תרבות, שום קול. אז ג'ורג' מוסטקי. ויש לו שיר, הוא שר אותו אפילו בעברית. בעברית, עם מבטא צרפתי, לא נורא. אמהות יהודיות. אני יודעת שאתה כבר בן 20, אבל אני אמא שלך. ולמה אתה מנגן? רציתי שתלמד. רק ככה עם האימהות היהודיות, הן חודרות. אתה כבר בן 30, אני יודעת שאתה כבר בן 30, אבל אני אימא שלך. למה אתה לובש את העניבה הירוקה שקניתי לך, ולא את העניבה הכחולה? מה, היא לא יפה? וכולו. ככה עם האימהות היהודיות. אני יודעת שאתה כבר בן 40, אבל למה הלכת לטייל בארץ הזאת? זה, אתה תצטנן שם, קר בחורף. אני יודע שאתה כבר בן 50, אבל אני אמא שלך.
אל תשכח לקחת את התרופה שלך. אני יודעת שאתה כבר בן 60, אבל היא אמא שלך. אני יודעת מה טוב לך. אשתך היא לא יודעת. היא ילדה, אשתך. היא לא מבינה כלום. אני מבינה בשבילך. אני יודעת שאתה כבר בן 70, אבל אני אמא שלך. שיר כזה מרגש. חודרנית. אבל אם זה דברים שמה בכך, צריך לוותר. אבל אם זה דבר שהוא בנפשך, איזה מקצוע אתה לומד, אם אתה מתחתן, איפה אתה גר, או בצבא, אני הולך ליחידה קרבית, אל תלך ליחידה קרבית. יש גם שיר שכחתי של מי, זה מזמן מלחמת השחרור. בני, אתה קורפורל, קורפורל זה רבת, אז אל תשכח לשים את הכובע על הראש, כי לפעמים יורים, וכשאתה לוחם נגד האויב, אל תראה על כל הטנקים בבת אחת, קודם תראה על טנק אחד, שחיסלת, תראה על טנק שני, וגם שלחתי לך עוגיות שאתה אוהב, כזה שיר, לא זוכר מי כתב את זה, אולי אלתרמן, טוב. או דבר חשוב, אני רוצה להיות בצבא ביחידה קרבית. לא, אל תלך, אני רוצה לחתום עוד שנתיים. לא, זה מסוכן, יורים שם. לא, לא, לא. זה בנפשך. זה לא דבר שמה בכך. או, למה אתה הולך עם כיפה סרוגה? תלך עם כיפה סרוגה. לא, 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 לא. אני מעדיף להתאבד מאשר להחליף כיפה. או כיוון השני. למה אתה הולך עם כיפה שחורה, תלך עם כיפה סרוגה, לא, אז אני מתאבד. בסדר, יש דברים שהם לא דברים של מה בכך. דברים של מה בכך. אתה תוותר, שטויות. לא רק עם אמו ואביו, סתם אדם. אל תהיה צודק, תהיה חכם, אל תעשה עניינים מכל דבר. אבל כלפי הורים, קל וחומר אם הם אומרים לך לעשות עבירה. כולם יודעים, איש אמו ואביו תיראו ושבתות היית ישמור. אמר לך לחלל שבת, אל תחלל שבת. אמר לך תיכנס לבית הקברות, אתה כהן, איבדתי שם משהו, לא נכנס לבית הקברות. אני שבת, אני רעב, תעשה לי תה. לא עושה תה. אני, אתה לא הולך לחתונה של פלוני, אנחנו ברוגז איתם. אני הולך לחתונה. אסור להיות ברוגז. זה נקרא שנאה, שנאת חינם. אני אלך לחתונה, נקודה. אני לא, זה עבירה. לא, אנחנו ברוגז איתם. אחי, על מה אתם ברוגז איתם? זה כבר 200 שנה, אף אחד כבר לא זוכר למה, אבל מסורת, ברוגז. עבירה לא שומעים, או אל תעלה לארץ. אני עולה לארץ. מה, תשאיר אותנו פה? אני עולה לארץ. אני לא מדבר. ההורים אומרים, אל תגור בחברון, תגור ברמת גן, כי אנחנו חולים ואנחנו שוכבים במיטה, ואנחנו צריכים אותך פה. זה משהו אחר. זה נקרא מאכיל ומשקיע, מרגיש ומחסה. הקיצור, זה לא נוגע לחיים שלהם. אם אתה מתחתן עם הבחורה הזאת, אנחנו מתים מהתקף לב. אל תענה, תמות עם התקף לב. תגיד, אם אני לא מתחתן איתה, אני מת מהתקף לב. עושים לך שריטה רגשית. זה לא נוגע לחיים שלהם, אתה תתחתן עם מי שאתה רוצה. אם תתחתן איתה, לא נבוא לחתונה. אצטער מאוד, אל תבוא לחתונה. זה קורה דברים. אני מכיר בחורה, היא הייתה מאומצת אצל אשתי, עזרה לה. התחתנה, בחורה, הורים ממאה שערים. התחתנה, השם ישמרנו, עם ספרדי. ולא רק ספרדי, אלא ספרדי כהה. כי יש ספרדים בהירים, אפשר להסתיר. אבל הוא היה כהה. אמרתי להורים, אבל זו בחור טוב.
אנחנו יודעים. אבל מה יגידו השכנים? לחתונה הם לא באו. האמא לא באה בכלל, האבא עמד ברחוב. אמרתי, בוא תיכנס. אני עשיתי רוב יידושים. הוא לא רצה. כשהיא באה עם בעלה לבקר אצלם, הורידו את התריסים, שהשכנים לא יראו. בסוף נולד להם ילד. אמרתי, נו, הוא לבן. ודאי, הורים שלך שמחים. לא. הם מרימים את השרוול כדי לראות אם גם פה הוא לבן. אבל זה פסיכים לגמרי. מה זה משנה? אשכנזי, אשכנזיפט, ספרדי, וזה הכל אותו דבר, מה אני משנה? ודאי דבר כזה. אומרים לך שנאת חינם. זה שנאת חינם, הדבר הזה. אשכנזי, ספרדי, זה. נכון. אחד אומר לי, הבת שלי רוצה להתחתן עם בחור, כן? ואני לא רוצה, כן, למה? הוא אתיופי. אבל הוא בחור טוב, נו. ראש הישיבה אמר שהוא הכי למדן מכל הישיבה. נו, אז מה? אז מה, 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 מה אתה רוצה? הוא אמר לי, אולי אני לא נורמלי. אמרתי, לא אולי. בוודאי אתה לא נורמלי. הנכדה שלי התחתנה עם בחור אתיופי. אמרה לי, אישה זקנה. אני הייתי גננת שלה. ופעם שאלתי בגן, איזה צבע אתם אוהבים? אדום, כחול, היא אמרה, שחור. נו, תראי. בחורה עקבית. טוב. הקיצור, היה פעם פה בחור, דניאל כהן, אתה זוכר? הוא אומר, אני מתרתן עם בחורה, כן. אבל אני כהן, אז מה הבעיה? אבל היא אתיופית. עכשיו שמת לב? למה לא שאלת קודם? לא שמתי לב שהיא אתיופית. הוא לא שם לב. ברוך השם, נורמלי אחד. אמרתי, לך לרב הזה, שייתן לך אישור. הלך לרב הזה, חזר למחרת. הרב הזה אומר, תראה, אתה רוצה שעמוד צעיר כבר הרגו אותי בגלל שאמרתי שאפשר לכל יתחתן. אני אטפל. שלחתי פתק לרב יוסף. למחרת יש לי פתק בשבילך. מרב יוסף, זה יעלה לך מיליארד דולר. אתה כהן, יכול להתחתן עם אתיופית, אין שום בעיה. טוב, ברוך השם. ואתם חושבים שהוא שילם מיליארד דולר? לא שילם כלום. אחר כך באתי לחתונה, ישבתי שם עם כל המשפחה. אמריקאים כאלה משכילים, עשירים, חשובים. אמרתי, זה לא מפריע לכם? בהתחלה זה הפריע, עכשיו זה לא הפריע, זה בסדר גמור. תחת החופה היה סבא שלה, לבוש עם מעיל ארוך, מלא יודע, פרוות כבשים, עם כובע מוזר, ומחזיק ביד מקל עם זנב של סוס. כולם מסתכלים עליו, ככה בלרסון. בסוף הוא אומר לי, אני יכול גם לומר משהו תחת החופה? אחרי החופה, אמרתי, בבקשה, תגיד. 20 דקות הוא צעק באמרית. כל האמריקאים החשובים, מה הוא אומר? איך נהניתי לראות כל הפרצופים שלהם? טוב, לא חשוב. עבירה אתה לא עושה. אתה רוצה לעלות לארץ? עולה לארץ. רוצה להתחתן עם מרוקאית, אתיופית, או יש יותר גרוע, אשכנזית, מה שאתה רוצה. ואתה רוצה ללמוד תורה, אל תלמד בישיבה. בזבוז זמן. זה בזבוז זמן. מה אתה כבר לומד? השור נגח את הפרה. אני קונה לך שור על חשבוני ועזוב. לא, לא, לא. אני רוצה ללמוד בישיבה. אבל כבר אתה לומד שבועיים, עוד. אני רוצה ללמוד 20 שנה. תגיד, אתה מטורף לגמרי? לא, הייתי מטורף לגמרי 40 שנה. לא, חצי מטורף. זה ודאי שלא שומעים. אם אתה רוצה ללמוד מתמטיקה, לא ללמוד מתמטיקה. קל וחומר תורה, שזה מצווה.
לא מדבר שאין מה לאכול בבית ורוצים שתעבוד. זה משהו אחר. זה מאכיל ומשקיע, אין מישהו מחסה. אבל אתה לא מבין, אתה רוצה ללמוד בישיבה, ללמוד בישיבה. הרבה הורים מתנגדים שהבנים ילמדו בישיבה, מה יוצא לך מזה, זה סתם בזבוז זמן. מכירים כל הטיעונים האלה. לא נכון, אתה רוצה ללמוד, תלמד. אתה תלמד בישיבה הזאת ולא בישיבה הזאת. ללמוד בישיבה שאני רוצה. יעקב אמינו הוא הלך ללמוד בישיבת שם ועבר, ולא למד בישיבה של אברהם ויצחק. בהתחלה הוא למד בישיבה של אברהם. הוא גר בישיבה של שם ועבר. כמה שנים, לא זוכר. 14 שנה. למה? כתוב בשולחן ערוך, אין אדם לומד תורה אלא מקום שילבו חפץ. טוב, תראה, תהיה רוצה ללמוד מכינה, תלמוד מכינה. אבל לא המכינה הזאת, כי זה מסוכן, ערבים, ערבים, ערבים. טוב, אני אלמד במכינה. שליבי חפץ. כל המכינות טובות, אבל לי זה טוב פה. ואין אדם לא מתור במשהו חפץ. דברים כאלה, אדם לא צריך להקשיב להורים, אבל צריך להתחצב. צריך להבין. אנשים מבוגרים לא משתנים. אנשים צעירים משתנים. אם הם רוצים. זה לא קל, אבל זה אפשרי. אבל אנשים מבוגרים. יכולים להשתנות, חייבים להשתנות. זה נדיר שהם ישתנות. הם כמו שהם. אתם יודעים, יש שיטות ביהדות לקבל על עצמו סיגופים. סיגופים, אלבונות, גלגולי שלג, גלגולי אש, וללכת בשוק ולספוג אלבונות, להיכנס לחנות לחם כדי לקנות מברג. להתגלגל ברפש כדי ללמוד ענווה. הוא אומר הרמב״ם בשמונה פרקים, לא צריך. התורה כבר חשבה על זה. אתה רוצה ללמוד ענווה? תכבד הורים, תכבד זקנים, תכבד רבנים, תצא ענו כמו פיתה. כי האנשים האלה לפעמים הם אנשים קשים. ואז ההורים אומרים לך ומעליבים אותך ומשגעים אותך. שתוק, שתוק. הזדמנות ללמוד ענווה. זה תמיד טוב ללמוד ענווה. וגם בצבא הקצין אומר לך, אתה אידיוט, אתה זה, למד הזה, המפקד כן עשיתי. שתוק אידיוט, אל תענה. אם תענה, לא תצליח לטפס. תגיד, חייל חצוף, מתבקר, תגיד כן המפקד, כן המפקד. איך אומרים? אל תפתח את הפה בצבא. כשתהיה אלוף משנה, תדבר. עד אז עוד לא, עוד לא. זה פרדוקס, כי קצין צריך שיהיה לו יוזמה. מצד שני, לא רוצים שיתערב. זה מין סתירה כזו. קיצור בצבא, שתוק, אל תתווכח. תהיה, זה ממושמע, ילד טוב ירושלים, יכול לו, יכול לו. חטא יחסמו אותך. אל תלך עם כיפה ענקית, אל תלך עם פאות, איך קוראים לזה? גוזמבות, שפלוק שיאק, אל תלך עם ציציות עד הרצפה. אל תתבלט. כשתהיה אלוף משנה, גם תיזהר. אבל פחות. איך כתוב הגמרא? אם מישהו אומר לך, אתה חמור, קח הוקף, שים על הגב. זהו. הורים אומרים לך, אתה חמור, אני חמור חמורתיים. לא יודע איך אתם סובלים אותי. לא יודע איך אתם לא זורקים אותי. לא, לא, לא עד כדי כך. הבנתם את הפטנט. כן, אני רוצה לשאול. אבל אני אומר, לפעמים יש עניינים מהותיים שכן צריך לדבר. ואם תהיה בשקט, אז כאילו אתה נותן יד לדברים הלא טובים. איפה? בהורים? בהורים או בצבא? בהכל, כל דבר בחיים. אבל השאלה אם זה מועיל או לא. אתה לא תשכנע את ההורים שלך. אנשים מבוגרים לא משתנים. אלא אם כן, הוא תמיד ישיבה מגיל 50, ומה שרבו אומר לו, מוריד את הראש. אבל סטטיסטית, אנשים לא משתנים. לכן, אל תתווכח. חבל, חבל. מדוד שלך חרדי, אל תנסה לשכנע אותו שהמדינה הזאת היא קודש.
חבל על הזמן. הוא מסביר לך שהמדינה מישור, המדינה מקולקלת, הצבא מקולקל, המכינה מקולקל, הכל מקולקל, חוץ ממנו תגיד כן, כן, חבל. חבל על הזמן, חבל על הכוח. כאילו אם יש דברים שההורים שלך אומרים לך, אז תמיד הם חוזרים על אותו דבר, ואתה למדת כבר במכינה שזה דברים לא נכונים, בין אם זה חינוך, משפחה וכל הדברים האלה, להגיד, טוב, טוב, אני אעשה, אני אעשה, אבל בכל זאת, כאילו בראש כי אני יודע שאני לא עושה את זה, טוב? לא הבנתי כלום, עוד פעם. הם אומרים לך... אתה כאילו באת למכינה, עם הידע שההורים שלך אומרים לך, אתה תעשה ככה וככה וככה, ואתה לומד במכינה או בישיבה, לא משנה מה, שכל מה שאומרים לך זה לא נכון. מבחינת משפחה... במכינה אומרים לך שמה שיש בבית לא נכון. לא, אתה לומד דברים שחשבת שהם, שחשבת שהם לא נכונים. ואז אתה מתחיל ללמוד את המספרים, נגיד, לא יודע, ספרי חינוך וכל זה, ואתה רואה שזה הדבר הנכון, ומה שההורים שלך אומרים לך כל הזמן זה לא נכון. מבחינת חינוך. כן. ואז כזה, אני לא יכול לבוא לאבא שלי להגיד, אתה טועה וזה... אתה אומר שההורים שלך דפקו אותך. רק אתה אומר את זה בליצות. תראה, זה קורה. אבל בכל זאת צריך הכרת טובה. א', אולי הם לא אשמים. ההורים שלהם דפקו אותם. והם לא יודעים לעשות אחרת. הם לא יודעים. הם לא יודעים לדבר בדינות, לא יודעים לדבר בשקט, לא יודעים, לא יודעים. וגם אם הם לא בסדר. אבל גם עשו לך דברים טובים. הכילו אותך, ילדו אותך, טיפלו בך. הם לא יותר גרועים ממצרים, בסדר? שהיית במצרים. ולכן לא תתאהב מצרי, כי גר היית בארצו. לכן גם אם ההורים שלך דפקו אותך, הלב ללמד זכות, אולי דפקו אותם. וב' גם אם הם דפקו אותך, הם גם עשו דברים טובים, לא עשו רק רע. ואולי הם טועים. פעם אחד אומר לי, הבן שלי, בלה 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 בלה, וזה הוא לא שומע לי, זה היה גדל. אמר, תראה, הוא כבר בן 22, אז זה לא ילך בכוח. אתה רוצה שישמע לך, אתה צריך לרכוש את אמונו. הוא אומר, אני יודע. אמרתי לו כמה פעמים, אתה חייב לתת בי אמון, והוא לא רוצה. טוב, מה אני אסביר? פעם באו שני הורים, אמרו לי, הבן שלנו כך וכך. אמרתי, כי אתם מדברים בצורה סמכותית. אתם נותנים פקודות כל הזמן. יש רעיון. שבוע שלם, דברו בדינות, אל תיתנו פקודות. נראה. אחרי יום הם באים, אנחנו לא מצליחים. ההורים שלנו דיברו אלינו ככה, ואנחנו לא יודעים לדבר אחרת. מה אני אגיד להם? הם לא יודעים לדבר אחרת. רק לתת פקודות. אז לפעמים יש הורים כאלה. זה לפעמים תמיד, כאילו. לא תמיד. לא, ההורים, אבל זה, כאילו, זה ההורים שלך, זה לא ישתנה. לא, אני אומר, לא כל ההורים דופקים את הילדים שלהם. רק מי שבא למכינה. חוץ מהמכינה הזאת. לא כל ההורים הם כאלה. איך יוצאים אבל שיח עם ההורים, כאילו, שאתה... הורים שאתה, נגיד, הרבה פעמים התרחקת מהם בגלל חינוך, בגלל דברים שאתה יודע שזה לא... שזה דברים שאתה תיאבת? איך אתה מתקרב, כאילו, לשיח? בסוף אתה כן רוצה שיח. אתה צריך לדבר על דברים משותפים. סבבה, אז אני לא שם, איך אני מתקרב? דברים משותפים. דברים שאתם מסכימים. אל תדברו דברים שאתם לא מסכימים. דברים שאתם מסכימים. דברים שמסמכים אותם. אל תגיד להם, אני לומד שור שנגח את הפרה. תגיד, למדתי בשיעור שצר לך בדורים. סוף סוף, תראה, דבר מה שהם אוהבים לשמוע. לא על נושאים שנויים במחלוקת. אז מתבקרים, כל האווירה מקולקלת. גם אנשים אחרים. בעדות שלך חרדי, תדבר על דברים משותפים. או אתה בצבא עם חילוני, מה תגיד חילוני? בואי נה חילוני, שב, יש אלוהים. הוא ידבר איתך. צריך לדבר על, על מה... יש מספיק דברים משותפים. אתה צריך להכין על יער נושאים לדבר עם ההורים, שאתה יודע שזה ישמח אותם. כי באותו רגע... טוב, יש אנשים שהם שופעים, אבל יש אנשים אין להם.
וזה יבש. אז תכין על פתק. דברים שמסבכים אותם. דבר, או זה מעניין אותם, רושם על פתק. וזהו, פעם הבאה תדבר על זה. לא... כלל גדול, הם לא ישתנו. הם לא ידעו בטעויות שהם עשו. אז מתקרבים על ידי שיח כאילו? אני... מתקרבים על ידי שאתה אומר שאתה מכיר תודה על הדברים הטובים שהם עשו. ושהם עושים עדיין. תודה רבה, תודה רבה מרק היתאים, תודה רבה זה. אבא, יופי מה שאתה עושה. אנשים עולים לשמוע. תגידו תודה שאבא לא יתעלל מינית. זה כבר רווח. כי גם זה קיים. גם אצל דתיים. מתעלל בבנות, מתעלל בבנים. מה נעשה? מה פירוש יש? רוב התעללות מינית בילדים זה אבא וקרובי משפחה. כי אדם מבחוץ, הוא לא מעיז, ואם הוא עושה, אז הוא מספר להורים. יש לי ספר אחד שנקרא סיפורי יעל. אז יש ילדה אומרת, זה מתעללים במינית, אז למה את לא אומרת לאבא שלך? כי זה אבא שלי שעושה לי. אז תדברי לאמא שלך, היא לא מאמינה לי. גם זה קורה. אדם שמתעלל מינית בבנים שלו או בבנות שלו מגיע לבית הסוהר, האסירים האחרים מתעללים בו. הם אומרים, תראה, אנחנו גנבים ורוצחים, אבל זה לא. זה לא. איך אתה עושה את זה? אתה לא בן אדם. הם כן. וגם זה קורה. מה נעשה? תגיד תודה לקדוש ברוך הוא שנולדת ושאתה חי. ואתה יכול לבנות לך חיים טובים. מה זה משנה מאיפה אתה בא? העיקר לאן אתה הולך? הקיצור, אמר הפילוסוף הרומאי אפיקטטוס, שהיה עבד, והאדון שלו היה מתעלל בו, היה אכזרי. יום אחד יקם לו את הרגל, אמר לו, אדוני, היזהר, תשבור לי את הרגל. הוא לא ממשיך, שבר לו את הרגל. אמר, אמרתי לך, תשבור לי את הרגל. מה זה יעזור שיתלונן? הלך עם הקל. אבל הוא היה נותן לו שעה חופש ביום. היה הולך לאוניברסיטה, לומד פילוסופיה. כשאדון שלו מת, הוא היה ראש הפילוסופים. והוא היה אומר, תראה, בעולם, יש דברים טובים, יש דברים לא טובים. דברים טובים, שמח. דברים לא טובים, מתחלק לשני חולים. שני סוגים. מה שאתה יכול לשנות, לא יכול לשנות. מה שאתה יכול לשנות, תשנה. מה שאתה לא יכול לשנות, תקבל כמו שזה. זהו. דברים פשוטים. שאפשר גם בלי אמונה בשם. זה דבר ההורים. עשו לך דברים טובים ורעים. עשו דברים טובים, תודה. עשו דברים רעים. מה שאתה יכול לשנות, תשנה. מה שאתה יכול לשנות, תקבל כמו שזה. מה נעשה? שאלה אחרונה, כי אני אשר לצאת. אומרים שריבונו של עולם העדיף כיבוד הורים יותר מכיבודו שלו, בעצמו. נכון. למה? כי הקדוש ברוך הוא הסתדר. זה בעניינים המון. כלומר, אם אין לך כסף, אל תקיים מצווה. אין לי כסף לקנות תפילין, אל תקנה תפילין. אז מה? אז לא. אבל הורים, אם הם במצוקה כלכלית, אין דבר כזה, אין לך כסף. תיתן להם כל הכסף, ותמכור את הבגדים שלך, ותלך ברחוב ותקבל נדבות. זה הכוונה. כדי, אתה חייב לפרנס אותם. אם הם עניים. אפילו אם אתה בגלל זה נגרר לעוני. קדוש ברוך אתה לא חייב.
אין לך כסף לקנות ציצית? תקנה אצלי יד שנייה 5 שקלים. עוד לא גמרתם את הערימה. מה? עוד מעט. אני רואה את גוטנית שם, מצמר אני מבין. טוב. ברוכים תהיו.